מאצטדיון הכדורגל הגדול במדינה שלנו. הקרב האחרון של העונה עומד להתחיל, וזה המשחק שיכריע את הטורניר. שתי הקבוצות נערכות לבעיטת הפתיחה בעוד כמה שניות. והמשחק מתחיל, כל העיניים על המגרש עכשיו. הקבוצה שלנו שומרת על הכדור כדי שהקבוצה השנייה לא תצליח לחטוף אותו. הכדור עובר משחקן לשחקן, בעוד הם מתקרבים לעבר קו העונשין של הקבוצה היריבה. החלוץ שלנו בועט, הכדור קופץ מההגנה של היריבה והשוער שלהם! אחר צהריים טובים, צופים יקרים. זו תוכנית הבריאות השבועית שלנו. היום נדבר על שיטות שונות להתמודדות עם מתחים. מתחים, אה? נוכל להמליץ על כמה שיטות הרפיה שונות שיכולות להקל ולשחרר מתחים בעשר דקות בלבד. השיטה הפשוטה ביותר היא לשבת בנוח על הספה או על כיסא נוח, פשוט להירגע ולנשום כרגיל, או שתוכלו להתענג על ספל תה צמחים חם. נסו להימנע מלחשוב מחשבות רציניות בזמן שאתם נהנים. או שתוכלו לעשות אמבטיה חמה ולשלב כמה תרגילי נשימה בזמן שאתם יושבים בתוכה. נשמו נשימה עמוקה מהאף בפה סגור, ואז תבלו את החצי התחתון של הפנים בתוך המים. תנשפו לאט לאט דרך האף. רק תזכרו שאף לא אחת מהשיטות האלה תפעל כמתי קסמים ופשוט תעלים את כל הצרות שלכם. עייפות ותשישות בהחלט עשויות להקשות את חייכם, אבל נסו לזכור שתמצאו פתרונות לבעיות שלכם. או, טלפון היד! תן לי, תן לי, תן לי, תן לי! צעידות ביער? אבל מה עם הזאבים? אוקיי, אוקיי. ועכשיו אני מחייגת את המספר. השנייה של המשחק עומדת להתחיל. אם אתם זוכרים, בסוף המחצית הראשונה... אל תלחץ, אני מחייקת את המספר. תוספת הזמן שהשופט קבע עומדת להסתיים. מחייקת את המספר. והוא מוסר את הכדור מקצה המגרש. אני מחייקת את המספר. הוא מתקרב אל עבר השער. מספרת את החייקתי. הוא בלי שום עזרה, הוא בועט את הכדור לשער. ועכשיו... לברוח! והכדור קופץ, פוגע בקורה, עוד ביתה, עוד נתן, גול!
שמעת אותי? מתי בפעם האחרונה אכלתי עוגת תותים? בסדר. אני אצא החוצה לטייל. מה קורה לי? בדיוק. השיטה הזאת גם לא עבדה לנו. ילדים אוהבים לשאול הרבה מאוד שאלות. השאלה שלי, מה עכשיו עליי לעשות? מאיפה באים השיעוקים בכלל? והאם ילכו? האם יש תרופה או שעבוד? איך שלא הופכים אותי? יש שיעוקים. זה מרגיש לא אמיתי. האם יש סוף לכל השיעוקים בכלל? כל מילה מתבלבלת,
כל הזמן מגמגמת, מנסה הכל אבל עכשיו נלחמת. תעזרו לי בבקשה, תביאו לי תרופה, לסבול אני כבר לא יכולה. איך שלא הופכים אותי ישופים, זה מרגיש לא אמיתי, איך מפסיקים? האם יש סוף לכל השיוקים בכלל? אוי יופי, בדיוק כמונו. עכשיו לך יש גיוקים. זה מספיק דוז. תוציא את האוויר עכשיו. ללכת לדוג, תצטרך קודם להכיל אותי. איכס. יאק. יאק. אבל אני רוצה משהו מתוק. אשמתי שבלוטת הטעם שלי משתוקקת למשהו מתוק. למתוק ואני גם אשיג אותו. כן. טוב, אני צריכה לעשות את הכל בעצמי. כן, הטעם הכי טוב הוא מתוק. ככה חיים שלי מתוקים יותר.
אאוץ', אני חושבת ששברתי את השן שלי. לאן כולם הלכו? Boom.
יש מישהו? או לא! אני צריכה ללכת הביתה. Dum ba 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 d
לאט לאט. ימי ימי, משהו חסר כאן. אולי קצת מלח? האוזניים שלי בסדר. תן לי לעזור לך. תנסה גם את זאת.
נו נו נו, לאן נעלמו כל הדמויות המצוירות? בואו נתחיל את החקירה. 1, 2, 3, 4, אני אפתור את התעלומה. על המיקרופון יחצו